תושבים יקרים, בהמשך להודעת ראש הממשלה מר בנימין נתניהו הערב, החל ממחר יום ראשון, ה-15 למרץ, יסגרו גני הילדים ומעונות היום שבפיקוח וכלל מסגרות החינוך המיוחד. זאת בנוסף לבתי הספר מכיתות א' עד י"ב. לא תתקיים פעילות חינוך בלתי פורמלית לרבות תנועות נוער וטיולים. בקמפוס נבון לא יתקיימו לימודים. כל מרכזי יום לקשיש בעיר יסגרו לרבות מועדוניות ופעוטונים. הספרייה העירונית תפעל במתכונת מצומצמת. בכל הקשור לתרבות הפנאי, התקהלויות של מעל 10 אנשים אינן אפשרית, לרבות הופעות, בתי קפה וכנסים. לא תתקיים קבלת קהל בעירייה, פעולות רבות ניתן לבצע באמצעות האתר העירוני והאפליקציה טיק טק. המוקד העירוני 108 יעמוד לרשות התושבים למענה על שאלות. מדובר במעבר לשגרת חיים חדשה, וזאת כדי למנוע הדבקת הנגיף. אלה הן החלטות דרמטיות בעלות השלכות רבות על כולנו. העירייה נערכת למתן מענה לצרכים המורכבים שנוצרים בגין החלטה זו. עקבו אחר ההודעות הרשמיות והמפורטות שיצאו בתקשורת ומהעירייה. אנו נעדכן בהקדם האפשרי לגבי כל החלטה והתפתחות. אנא הקפידו על קיום הנחיות משרד הבריאות, שמירה על היגיינה, שמירת מרחק האחד מהשני של 2 מטר לפחות, ושמירה קפדנית על כללי ההתנהגות החדשים. שבוע בטוח ובריאות לכולם. לילה טוב.